הדודה שלי, מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. כשנולד לה הבן הראשון ירמיהו, מה מתוק וכמה נפלא הוא, תראו איך שהוא משחק לבד, הלוואי והיה לי כזה עוד אחד. ופעם הילד נשאר לבדו, אל מדף הספרים הוא הושיט את ידו. את כל הספרים הוא משך בחטף, וקרא את כולם ממש דף אחר דף, ואחרי שגמר הוא עלה עוד מדף. כי הילד הזה, התפלאו לשמוע, חשב שלקרוא זה נקרא לקרוע, ואמו אז אמרה לאביו, אם כך, הוא מוכרח שיהיה לו עוד אח. נכון שיהיה לו עם מי לשחק כל היום. ולנו יהיה מנוחה ושלום! לדודה שלי, מרחוב הנביאים, היו אז בבית כמו שני ילדים. משה, תוציא אותי! משה, תוציא אותי! מה הם יורדים? אחד קראו לו ירמיהו, ולאחיו ישעיהו. ושני האחים אהבו מאוד יחד, לכעוס ולשטוף זה את זה במקלחת. פתחו את הדוש ואת כל הברזים, והיו זה על זה כל היום מתיזים. למשחת השיניים תקעו אצבעות, עשו בסבון בלונים וגבוהות. בנו ארמונות מאבקת הכביסה, במשחת הגילוח הכינו דייסה. אם כך, הם בטח צריכים שיהיה להם עוד אח. אם יש שלושה ככה לקבל, תוכל לישון בשלווה. כי הדודה הזאת, מרחוב הנביאים, יותר מכל אהבה ילדים. ילדה האישה, בעזרת האל, את הבן השלישי שקראו לו שמואל. עזור לי! די! די! לזרוק את הטלפון, יש לי רוח! ושמוליק היה ילד טוב ויפה, אך לרגע אחד לא סגר את הפה. בשש הוא צעק שיתנו לו חלב. חלב. בשבע רצה את האמא אליו. ושמונה צרח כי נפל המוצץ. ותשע בכה כי בבטן חץ. ב10:30 קרה. אמא, תבואי מהר, אמרה אז האמא לאבא שלו. אמי בשגת גדולים בשבילו, הילד צריך אז זה ארבע גילו. תבואי, תבואי להגיד בפרוחה מאוד, ויש שנה טובה וברכה. כי הדודה הזאת מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. לדודה שלי אז נולד יחזקאל, ילד חזק, אך רעב וזולל. בטן גדולה יותר פעם. עוד לפני שהילד עמד והלך, הוא זחל כבר עליו לתוך. ושם הוא בכה שיתנו לו חלב או סוכר או ריבה או תפוח זהב. חלב, סוכר, ריבה, תפוח זהב. וכל האחים נכנסו אחריו לנסות להציל אותו מן הרעב. הם פתחו כל ארון ובדקו כל צד. אולי יש חתיכת שוקולד. אולי ימצאו איזה וקטום מתוק. העיקר שהילד יוכל לשתות. וכשאמא הייתה מגיעה למקום, היא עמדה ותרה. שוב עשיתם פוגרום. אם כך, אולי צריכים להביא עוד אח. כמו שקורה הדבר לפעמים, ידעו לאמא שלי, תאמין. השם שלהם, תקשיבו, אחד אלישע, ואחד אליהו. אז לפני שהשניים הלכו לעבוד, התברר ששניהם מוזיקליים מאוד. כאילו כן, מה, בתוך הסלון, בחרו הפרסם, מיד הם ניגשו לחפש תקליטים. טעים.
לא קרען, לא רחצן, לא בכיין, לא זללן, וגם לא מוזיקלי. ילד אחד רגיל ונורמלי. וכמו שקורה בכמה משפחות, במקום אח נולדה אחות. הייתה זאת ילדה שבובה נורא, וקראו לה בשם עצמי נורא. מרוב שקפצה ונפלה ושברה, היה לה בפה שנחת אותה. לדבור על המרתק מכל הילדות, כל היום עסוקה בכיתות, שבתחת הארון נכנסה פנימה והוציאה את כל הבגדים של אמא. בדדה ומיד הסתכלה במראה, אך שום דבר הקטנה לא נראה. אז כל האחים, ילדים חמודים, התאימו לדבור עליה את הבגדים. עם בגד ארוך הם עזרו לה לגזור, נעליים גדולות הם ניסו במסור, פתחו כל ארון וחיפשו בו נמצא, כי רצו עם שדבורה תהיה מרוצה. אז אמא אמרה, הבית נראה כמו גן חיות, אי אפשר כך לחיות. מספיק ודי פה השתוללתם. עכשיו תקנו את מה שקלקלתם. נעשה הכל בשבילי, בואו יחד קדימה. ומיד הם התחילו כל לסדר, אך גרמו נזקים גדולים יותר. את התקליטים הם כיבסו בהפתעה מיוחדת, טלוויזיה גיידו עם סכין מפודדת. את המטבח הם גייצו, את הנדרנים הם לחצו, את הפירות הם לחצו, את המנורות הם פיצצו, ואת כל הבגדים לא נעים לסדר הם בישלו והכניסו אל תוך המקרר. וכשהיא חזרה היא קראה, פה הבית נראה נקי ומצוחצח. אני גאה. עשיתם ממש עבודה נפלאה, לכן לכולכם נחלק פה גלידה. ייי! ואז היא פתחה את המקרר, אך לפנים במקום גלידה היא מצאה תחתונים. היא עמדה וחשבה אם לצחוק או לבכות, בסוף החליטה לתת נשיקות. תשגי נקחת. וגם לך לראות שהייתה ילד רע. הדודה הזאת מרחוב אנגלי, יותר מהכל אהבה ילדים. ואם גם אמא שלכם כוס, אז תיתנו לה לקרוא את הספר הזה. ואז היא תגיד, זה באמת לא נורא, כל מה שעשיתם זה לא כל כך רע. היא תבין שבעצם אתם נחמדים וטובים וקצת שבבים כמו כל הילדים. ואם בכל זאת היא אומרת שמאוד קשה לה, כך אז תגידו לה בשקט, אולי תביא עוד אח.